עד היום חשבתם שכרטיס חנייה הוא בסך הכל כרטיס חנייה. מהיום תחשבו על יציבות. תחשבו על מקצועיות. תחשבו על נוחות. עכשיו תחשבו על הצלחה. כל 3 שניות נכנסת מכונית לחניוני הצלחה. אז קח לעצמך 3 שניות מחשבה ובוא להכנות את העתיד שלך אצלנו. חניוני הצלחה הם המפתח לעסק המצליח הבא. כי 80% מהנהגים בישראל חונים בחניוני הצלחה. חניוני הצלחה, הכרטיס שלך להצלחה.